זה פסל שאני מאוד אוהב, נמצא בניו זילנד, של פסל בשם אניש קפור, שהוא ממוצא הודי, אחרי זה עובד בבריטניה, ואפילו התנדב בארץ בקיבוץ מסתבר. ומה שזה מראה זה, כן, בגודל עצום, זה את קרן השפע. עכשיו, קרן השפע, אתם בטח מכירים את זה, איזשהו רעיון ותיק עוד מתקופת המיתולוגיה היוונית, וגם במקורות היהודים, אצל החשמונאים, המחשבה שאפשר לבוא ולקבל את כל הדברים הטובים שאנחנו משתמשים בכדור הארץ, באיזו צורה פלאית מהשמיים. אולי זה אפילו בא לו הרעיון הזה מזה שגם אז היה את זה על מטבעות בישראל, היה את קרן השפע. ואני אוהב את זה בתור התחלה, כי בעצם הקרן שפע הזו, אני רוצה לדבר עליה בעצם היום. אז אולי מישהו מזהה את זה? אז זו באמת, זה קרן השפע שבעצם קיימת לנו בכדור הארץ, שנותנת לנו בעצם את כל האוכל, נתן לנו את הדלק שאנחנו משתמשים בו. הכל זה בעצם דרך הקרן שפע הזו. זה בעצם מה שאתם רואים פה, זה תמונה תחת מיקרוסקופ של פיוניות, בדיוק כמו שאמרו כאן. זה בעצם הפתח שממנו הטבע יודע לבוא ולקחת את מה שנקרא חומר אינאורגני, כן, פחמן דו-חמצני, כל הדברים האלה שיש לנו באוויר, הם חלק מכל מיני בעיות שקורות היום בפני כדור הארץ. יודעים לבוא, הקרן השפע הזו די מדהימה, יודעת לקחת את הדבר הזה, להכניס אותו פנימה לתוך צמחים, לתוך חיידקים, ולהפוך את זה למה? להפוך את זה למה שבעצם מהווה את הבסיס לכל מה שעולם הטבע מסביבנו. זה בעצם סוג של שער קטן, נמצא, פה אנחנו לראות איך הן נראות על עלה של פיקוס. יש המון כאלה. לוקחות פחמן דו-חמצני מהאוויר, נותנות לנו סוכר שבסוף נותן לנו גם את האוכל וגם את הדלק. זה בעצם המצאה של הטבע, כבר מלפני שנים רבות כמובן, שהאבולוציה מצאה דרך איך לבוא ולהשתמש במשאב כזה שנמצא סביבנו, שני דברים בעצם, גם מקור של שמש וגם פחמן שכבר נמצא באוויר, ובנתה מזה בטריה. בסדר? הדבר הזה בעצם זה דרך לבוא ולייצר בטריה, והבטריה של הטבע זה לא משהו שצריך ללכת ולחפור במכרות, כל מיני מתכות כאלה, שזה היה מסובך לבנות את הבטריות שלנו, פתרון של הטבע הרבה יותר אלגנטי, עושים בטריות פשוט מסוכר. אוקיי, אותו סוכר שאנחנו נהנה ממנו, יודע מה, מי ששתה את התה והקפה של הבוקר, או מי שיהנה בזה אחר כך. וזה די מדהים גם לחשוב, בעצם, הוא בא וגם מתמודד עם האתגר, אנחנו הרבה חושבים לכדור הארץ שחסר אנרגיה. אז באמת הרבה פעמים חסר אנרגיה, אבל בעצם לכדור הארץ מגיעה בכל שעה אנרגיה שמשמשת, יכולה לשמש לאנושות למשך הצרכים שלה לשנה שלמה. שאלה להשתמש בזה בצורה יעילה, והטבע מצא לזה פתרון באמת מבריק, ואנחנו מנסים במעבדה לבוא וללמוד את הפתרון הזה ולראות אפשר להשתמש בו יותר טוב.